שלום לכם, ערוץ 20, משאל עם, כמו בכל יום, אנחנו שואלים את העם. וזה פה הכוח שהיפה הזה. לא, הסוקרים לא קשורים אלינו, אנחנו פשוט ישירות עם העם. למה צריך לקרות לבתגמים? יש לנו את הבחירה עכשיו, את האנשים ישירות שאומרים לכם למה הם יצביעו בבחירות. נגיד לכם תוצאות, נעשה לכם את החישובים. אנחנו נהיה המחשבון שלכם, נותן לכם תוצאות ישר לידיכם. ממש עכשיו, בוא נתחיל, משאל עם, זה עוד שבועיים קורה. פחות אפילו. בוא נתחיל. משאל עם, מתחילים. משאל עם, אנחנו מתחילים לשאול את העם, תראו כמה זה פשוט. מה שלומך? בסדר. שמך בישראל? ליאת. ליאת, תגידי, מה את הולכת להצביע בבחירות? זו בעיה קשה. הבעיה שלי, לא רק שלך, מה, כאילו שאת לבד. אנחנו באותה סירה פה. אני הייתי איתנה בדעתי לבחור בביבי, אבל עכשיו אני... מה קרה? מה, בגלל שהוא פתח והכל הסתדר? לא, תמיד בחרתי בו, אבל עכשיו אני לא יודעת, אני קצת איבדתי את האמון בממשלה. אז מה, בוא נחשוב ביחד, כי אנחנו רוצים לדעת תשובה, אנחנו לא יכולים לשאול אותך באוויר. אני לא יודעת מה אני אעשה, כנראה שאני אלך בעקבות בעלי ו... הוא מה הוא מצביע? אותו. ביבי. יאללה, מה, לא בגללו, זה בגלל שלום בית, לא תהיה ברירה. שלום בית הכי חשוב, שלום בית, אם אישי תגיד לי עכשיו תצביע לשמיים, אני מצביע לשמיים. לא, כי הוא אומר, צריך לתת את הצד, את הכוח לימין, אבל אני עדיין איבדתי את האמון, אני לא יודעת, אין לי זמן לחשוב. אבל את אומרת שאם בעלך ביבי, את ביבי. שלום בית. לא כי זה הוא, לא. שלום בית. אין לי כוח לריב איתו, אבל נו, בסדר. אז איך קוראים לך אמר? ליאת. ליאת ביבי, תרשום. רק ביבי. מה שלומך? ברוך השם. שמך בישראל? נאווה, מה תצביעי בבחירות? ביבי. תסבירי, תנמקי ותפרטי. כי אין מנהיג כמוהו היום, אין לנו אופציה אחרת. לא רואה איזה מישהו אחר במקומו שיכול לקחת את המדינה שלנו קדימה. זה סגור, זה כבר החלטתי. כן. אין משהו אחר. אין משהו אחר. וזה עכשיו תראי, כולם יצאו החוצה, נגמר הסיפור, אה? כן. הרגשה של יום עצמאות. לגמרי. כל הכבוד לך, כל הכבוד. זה בגלל העולם, אנחנו לא קשורים לעולם. מה שלומך? ברוך השם. שמך בישראל? בת שבע. מה תצביעי בבחירות? בת שבע. איי, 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 איי. את נראית אבל בת שמונה. במה תצביעי בבחירות? בנט. איך הגענו עכשיו לבנט? תסבירי לי. בנט הוא מנהיג אמיתי. איש חזק. אז בנט סגור? כן. ימינה? כן. זה הסיפור. טוב, גם, בוא נראה מה קורה עם השאר. רגע, לעצור, גבירתי שמך? עירית. עירית זה שם שפעם אני הכרתי מקרוב. תסבירי לי, עירית, במה, למי תצביע בבחירות? האמת שהבחירות האלה מאוד מאוד מאתגרות, ואני חושבת שאני אצביע לתושבים. לתושבי מדינת ישראל. זה אומר איזה מפלגה? אין לי מושג. אני באמת, באמת... הפתק לבן? סליחה, לא, אבל אני אשאיר את זה לעצמי, אבל... תגידי רק למי לא תצביעי. למי את בטוח לא תצביעי, זה רק תגידי לי. למי בטוח לא. וואו. יש לך הרבה אופציות. אתה מעמיד אותי במצב... מי לא? זה אלף אפשרויות, תגידי לי. לא, אני כן אצביע לעם שלנו. מה זה אומר? מה זה אומר? יש לנו עם מופלא. מה זה אומר? איזה מפלגה זו? לא יכולה להגיד. למה? סוד? לא, לא. בעלך לא מרשה לך להגיד? סליחה? בעלך לא מרשה לך להגיד? לא. בעלי הוא הכי הכי ליברלי, אבל... מה בעלך מצביע? בעלי גם מתלבט האמת. הוא מאוד... מה לבא? בוא נתלבט, כי אני גם מתלבט, אז בואי תעזרי לי גם להתלבט איתך, כי אני גם צריך את העזרה שלך. בוא נתלבט ביחד. תשמע, אנחנו הגענו למצב שמאוד מאוד מתעתע ומבלבל. אם גדלנו במשפחה של ימין... היום אנחנו מאוד מאוד מאוד... שמאל. לא הייתי אומרת. מרכז. יאיר לפיד, בקיצור, אמרתי יאיר לפיד. כן. נכון, הולכת איתי, ימינה, שמאלה, גבעה, בעלי, אחותי, תגידי, יש עתיד יאיר לפיד. בזבזנו 5 דקות עכשיו סתם. הרגה לי את הלב. תודה לכבוד, רגע. בת כמה את? 18 זה טוב, את נורא גבוהה. איך קוראים לך? עמית. עמית, למי תצביע בבחירות? מרץ. מה זה, איזה מפלגה הזאת? סתם, מה זה מרץ של ניצן הורוביץ? כן. בטוח? כן. למה מרץ? הכי מתאים למה שאני מאמינה. נכון, מה את מאמינה? הם משנות את המדינה. הם משנות את המדינה? אבל למה דווקא הם? יש הרבה מפלגות שרוצות לשנות את המדינה. אבל חייבים אותם. הם חזקים, אה? חזקים. כן, אז אוקיי, ואת, מה, בת כמה את? אני בת 18.
18. אז למה תצביעי? למי תצביעי? איך קוראים לך? רוני. רוני! למה תצביעי, רוני? אני לא יודעת. נראה לי ליאיר לפיד. איך הגענו ליאיר לפיד עכשיו? לא יודעת. למה יאיר לפיד? מה הוא עשה? מה קרה? אני מתלבטת בין העבודה ליאיר לפיד. בין מירב יחיאלי ליאיר לפיד. תסבירי, בוא נתחבט יחדיו. אני מאמינה שצריך להביא שינוי. והם יביאו שינוי? כן. הם אנשי שינוי? כן. אז יאיר לפיד, את אומרת? כן. טוב, יאיר לפיד, יש עתיד, יאיר לפיד. הלכנו, הלכנו. בואי גברתי, בואי לפה. בואי לפה, מה שלומך? מה נשמע? מה שמך? ירדן. איך קראתי לך ואני באתי אלייך. תגידי לי, ירדן, למי תצביע בבחירות? ביבי. אחלה, ותסבירי למה, תנמקי, תפרטי. למה? כי הוא דואג למדינה. הוא דואג לנו. ואני חושבת שהוא ראש ממשלה טוב ואין שני לו. עכשיו שכנעת אותי. את אומרת סתם ביבי, את מרחיקה אותי. כשאת מסבירה, אני יותר נכנס, יותר מתקרב אלייך, יותר מבין אותך. אז ביבי. אוקיי. מה שלומך? שלומי בצד. שמך בישראל? זוהר. זוהר ארגוב. תגידי, זוהר, מה, בת כמה את? 26. אז למי את, את נראית צעירה, וואלה, למי תצביע בבחירות? לביבי. אבל תסבירי, תנמקי ותפרטי. לא יהיה עוד ראש ממשלה כמו ביבי. למה, למה? לא תחליף. לא תחליף, אה? לא תחליף. אין לנו בן אדם עוד אחד יציב, שיקבל החלטות ו... אז ביבי סגור, אין מה לדבר. סגור. ואת גם פעם קודם הזמת ביבי? רק ביבי. את עקבית. איפה את גרה פה? לא, באשקלון. אה, אשקלון, ומה משלח היד? מה עוסקים? טיילים, אה, במה עוסקים? פרנסה, איך מחסיגים? אני עצמאית. מה, עצמאית במה? מה, ציירת? רוקדת? שווקת של חברת פלאפון. גם אני פלאפון. לא, זה לא פרסומת, אסור. אני סמארטפון. תודה רבה, כל הכבוד לך. יפה. אדוני, שלום לך וטוב שבאת. תודה רבה. איפה הגעת אלינו? מעכו אני. מעכו זה בצפון. כן, מעכו בצפון. מה אתה עושה בעכו? איפה זה עכו? זה רחוק. אני גר בעכו. למה דווקא שם? איך? המקום הכי יפה היום. יפה בעולם, ליד נהריה. נכון. עכו זה נחמד. שמך? דוד חוטה. דוד חוטה, תגיד לי עכשיו, ואל תתבייש, בכנות וביושר, למי אתה עומד להצביע? רק ביבי. תסביר, תנמק ותפרט. הוא האדם הכי אמין בשבילי. הוא נתן את הקורונה הראשון בעולם. הוא יחיה הרבה אנשים בחיים. אם לא 5,000, היו 20,000 היו מתים, אם הוא לא היה עושה את זה. יודע את העבודה. אתה סגור על זה. אני אוהב אותו. כל עכו מצביעים לי, ביבי? אני, אשתי, הילדים, הרבה... עכו עם ביבי. עכו עם ביבי. אוקיי, שנדע. אז נמסור לו שעכו עם ביבי. נכון. תודה. ואם אפשר לתת עוד שנתיים מהחיים שלי לביבי. וואי, אתה מרוקאי? לא, אני מצרי. בסדר גמור, אני אמסור את זה ואנחנו שמחים. כן, תעביר לו את זה. אם אלוהים ירצה, ניתן לו את החיים האלה. וואי, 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 איזה, איזה. הוא היחידי בארץ, הוא הכי טוב מכולם. טוב, סגרנו ורשמנו וזה בזה של גברתי, נעלה צור, שמך בישראל. שולי. שולי, מה תצביעי בבחירות? מרץ. תסבירי למה מרץ? כי הם נראים לי אחלה. ואין פחד שאולי זה לא, כל שילך לאיבוד? יש מצב. אז מה תצביעי? לא יודעת. מרב מיכאלי? אולי. אז בוא תחליט עכשיו. אי אפשר עכשיו. אוקיי. דש לאבא. מרץ, זה מרץ. ענת. ענת ואת ביבי? כן, בטוח. בגלל הסיבות של בעלך, שלום בית? כן, בטוח. בסדר, בואי רגע. כן, שנייה, אבל קודם שאלה. שמך בישראל. לא, שמך, נו. מה שמך? מה שמך? יערית, אני חולה על השם הזה. יערית. שבוע שעבר בהדרכה, אותך ואת אשתך בזום. בזום. נכון, איזה כיף היה. יערית, תגידי, מה תצביע בבחירות? וואי, זה קשה. גם לי זה קשה. לא אכפתי, תגידי רק מי, לא אמרתי מי לא. אמרת לך, לא ביבי. תראה, בעיקרון אני מערכניקית. אז מה, עבודה? אבל אני לא יודעת, כי אם אני חזק... רבי חיילי? אם אני אחזק אותה, אני לא אעשה שינוי. אז אני צריכה שינוי, אז אני נוטה לכיוון יאיר. יאיר לפיד, יש עתיד. תקשיב, אתה רושם את השם שלה, זה יאיר לפיד, ושמך? יערית. יערית, יאיר לפיד, ושמך? גלית. גלית, רק תגידי מה מצביע ואני עוזב אותך. ירם החלטתי. אין דבר כזה. מה האופציות? בוא נתחבט ביחד. לא החלטתי. בוא נחליט ביחד, עכשיו גם אני לא החלטתי. בוא נחשוב ביחד. אני מציע לך חשיבה משותפת איתי. עוד 3 שבועות יש לו בחירות. אני מציע לך חשיבה, את לא רוצה לחשוב איתי? הדעה שלי תשתנה. להיום, רק להיום. מה זה תכף? להיום אין דעה. אני אגיד לך מה, מי לא בטוח? מי לא בטוח? מי לא בטוח? כולם בטוחים, יש אופציה לכמה. צריך להחליט. מה, להרגיש אותך. יש הרבה מוכשרים וטובים. מה? היא אומרת יאיר לפיד, את יאיר לפיד? היא אמרה, יאיר לפיד, לא?
אז אני חוזרת על התשובה, טרם הוחלט. בוא נחליט ביחד, בוא נעבור את החוויה המשותפת. אני מאחלת בהצלחה לכולם. אין עם מי לדבר. אין עם מי לדבר. מכירה איתו, לא? מה, את מכירה אותה, חברה שלך? אנחנו מעיריית ראשון כולנו. אז מה היא מצביעה? נו, מה היא מצביעה? וואלה, לא יודעת. לא דיברתם על זה? לא. מה, איזה חברה הזאת? כי היא לא חברה. אה, לא חברה, סליחה. אני חושבת את הפעם משנה, זאת אמא שלי אבל. אמא, בואי, אמא, אמא, אמא. לא קנחה לי את הסיפור. אמא, דקה, דקה, ואני משחרר. שמך? פסיה בן עזרא. פסיה? מה מצביעים בבחירות? זה אישי. אוי, באמת, מה? מה עכשיו, תגידי לה שתירגע, אנחנו בא, זה לא אישי פה, מה, כמה חברים, מי? לא ביבי, זה בטוח. אבל מי כן, מי כן? אנחנו מחכים. למי? למשיח? לא, מחכים לראות מה קורה לקראת הבחירות, ואז אנחנו נדע. תני לי איזה כלו, איזה רמז, איזה כיוון. אין כיוון. שמחה בישראל? אני ניסים. ניסים? כן. רק תגיד לי אם אתה מצביע ניסים ואני עוזב אותך. אף אחד, כשמו היא אומרת, הם צריכים לקחת את 120 חבר כנסת, לשים אותם בפח. אף אחד לא עושה עבודה שלו. בטח לבן. תגיד לי, אדוני, איך בבית כנסת יושבים 20%, 80%, איפה הם? כל הזמן זה ריק. איזה מדיניות כשהערבי מדבר בערבית בכנסת? איזה ממשלה יש לנו? איפה אנחנו עומדים? זה ארץ ישראל או ארץ של ערבים? זכותם לדבר, אבל בעברית. למה רוצים לדבר בערבית? אתה יכול להגיד לי למה? זה אתה לא מצביע לבחירות? אני, אין לי ברירה. אין לי ברירה. יש רק אחד כשהוא יכול יותר טוב מכולם. מי זה? ביבי. אז תגיד ביבי. אני לא בעדו. לא אמרתי, אני בעדו. אין ברירה. טופר פרנסה? כן. טופר פרנסה, שמפל אותי, כמו תטפל ניסים. נכון. אלור ניסים. לבוט לביבי? פורקווה ביבי? פורקווה ביבי? פורקווה ביבי? C'est un politicien qui est très bon pour certaines politiques, pas pour tout. Il est mauvais pour certains, il est très bon pour certains. Mais si je dois voter, je suis obligé de voter religieux. Parce qu'ils ne sont pas terribles les religieux non plus. מדהים, אני לא הבנתי מה אומר. אנחנו ככה נאמר לכם, חבר'ה, שלפני התמונה, נחזיר את השידור לפרסומות, אחרי שהבנו טוב טוב מה אמרו לנו, ואחרי זה נחזור לעוד שאלות, ואז תשובות סופיות משוקללות, אל תלכו לשום מקום. הלו, בבקשה. חזרתם, אתם איתנו, ערוץ 20 משאל עם, אנחנו בחגיגה פה של בחירות, כבר יצאנו החוצה. שלום, מה שלומך? היי, תודה רבה. שמך בישראל. זהבה שרף. אנחנו צריכים לדעת, זהבה, מה את מצביעה ביום הבוחר? וואי, התקלת אותי, האמת היא שטרם חשבתי על כך. בוא נחשוב יחדיו. מה היית מציע לי? אני אגיד לך, אני רוצה שתעזרי גם לי, גם אני חושב. בוא נראה מה אנחנו, נלך בדרך כלל אלימינציה. מה אנחנו בטוח לא מצביעים? וואו. מהלא ונגיע לכן. מרץ בטוח לא. מה? מרץ בטוח. גם איימן עודה ובשלום המשותפת לא. רע"מ לא. בוא נלך קדימה. עבודה? בספק. יש עתיד? בוא נגיד לגדעון סער. סיכויים טובים. פנט? גם סיכויים טובים. ביבי? גם סיכויים טובים. זה השלישה. או סמוטריץ'? לא. אוקיי, אז או ביבי או בנט או סער. הבנתי. בעצם אותו בית. נכון, אבל עכשיו צריך להחליט, כי שניים נגד ביבי ואחד עם ביבי, אז בואו נראה מה אנחנו עושים. במחנה של בעד ביבי או נגד ביבי? בעד ביבי. אז ביבי. אז ביבי. אז אוקיי, סגרנו ביבי. אשמך? שמי, זהבה. זהבה אומרת ביבי. עכשיו, כל הכבוד. בואי, לא, את עורך. שמך? סמדר. סמדר זה שם יפה, בדוש לגבי סמדר. מה תסבירי בבחירות, סמדר? בביבי. יפה, תסבירי, תנמקי ותפרטי. אין לי הרבה. מדוע? כי אני חושבת שהוא הכי טוב. פורקווה הכי טוב? למה הכי טוב? ככה. כי הנה, הקורונה כבר בסיום, הוא דאג לנו לחיסונים, הוא דואג לנו לכלכלה טובה. אנשים שכחו את מה שהוא עשה בעבר ונתפסו על השלויות שהחליטו שהוא גנב. ואני חושבת שהוא אדם ישר. אז ביבי, זה הסיפור. כן? טוב, סגרנו. רגע, שנייה אחת, אבל את דיברת? לא, אני רוצה דקה. אני לא בלי ידיים, כי אשתי למרשה במגע פיזי. תגידי לי רגע, מה את אומרת, מה נצביע? ביבי. מה שמך? נאווה. נאווה ביבי, למה ביבי? מספר אחד, אין עליו. אוקיי, זה טוב ויפה. תעצרי בבקשה, גברתי. תעצרי בבקשה, בואי, איך קוראים לך? לימור. לימור, מה תצביע בבחירות? ליכוד. ליכוד ביבי, למה ביבי? ביבי, כי הוא הכי בסדר לנו, כאילו. יפה, יפה מאוד. ככה את אומרת, ככה את חושבת. מה אומרת חברתך, שמך? דינה. דינה? מה נצביע בבחירות, דינה?
לא שומעת. מה נצביע ביום הבוחר? רק ליכוד. מדוע ליכוד? ורק ביבי. מדוע ביבי? כי ככה אנחנו סומכים עליו. סוס מנצח לא מחליפים. אוקיי, אוקיי. כן, אוקיי. יפה, מה שמך? יפעת. קצת? יפעת. יפעת, מה נצביע ביום הבוחר? ביבי, רק ביבי. פורקווה, פורקווה ביבי, למה ביבי? אין כמו ביבי, אין כמו ביבי. תראה במוסד המדינה שלנו. כולם קיבלו בחיסונים, הוא מנהיג. חגיגה. חגיגה. יפה, יפה, יפה. סגרנו ביבי. בוא נלך, גברתי, נא לעצור, מה שלומך? לא, בואי, בואי, אל תפחדי. מה שמך? אתי. אתי, מה תצביעי ביום הבוחר? אומר לך את האמת, עדיין לא החלטתי מה אני הולכת לעשות. בוא נתכבד ביחד ונחליט ביחד. מה דעתך? גם אני לא החלטתי. אז מה את אומרת? מי בטוח לא? בוא נלך בדרך ההפוכה. לא, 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 לא נלך על ה... אוקיי, מה שתרצי, אני איתך. אני זורם איתך. אני... בנט. ימינה. מדוע בנט? מדוע בנט? לא, כי הוא מפתני, לא יודעת, אני רק שומעת אותו, איך מה הוא מדבר. מישהו רציני. הוא אומר, בעיניי כן, מוביל איזושהי דעה מסוימת. הכל טוב. את הולכת טוב עם אילת שקד. כן. טוב, אני איתך. שרת משפטים הייתה מעולה. יפה. בסדר גמור, אנחנו מקבלים את זה ומעריכים את זה, תודה רבה לך. רשמת את שמה, הכל בסדר? יופי. שלום, אני חיכיתי לך וציפיתי לך, ומה שמך? עודד. לא, אני עודד, איך קוראים לך? מנשה. אני מנשה, איך קוראים לך? מיקה. מיקה, מה תצביעי ביום הבוחר? רק ביבי. מדוע ביבי? ביבי נגע לי בלב, אז הוא נשאר בלב. הוא נגע לי בלב. איך, מה שמך? רחל. רחל, מה תצביעי ביום הבוחר? קרני, אתה זוכר את קרני מגלי צהל? כן. זה בעלי, נפרד. איש יקר. אז מה תצביעו עד לקרני? אני עוד מתנדנדת. בואי נתנדנד ביחד, תגיד לי איפה הנדנודים שלך. לא ביבי. אז מי כן? אני לא במה שבא לך. לא ביבי. לא, אנחנו שואלים שאלות כלליות. אני בן... בן, איך קוראים לו? תגיד לי את השם. בן גביר. מי? בן גביר. חס וחלילה. אז מי, מי? הרסת עליי את היום. יאיר לפיד. לא. מרץ. שר, שר. שר, שר, אולי. שר, אולי? רגע, שר? כן. שר, תגידי שר, מה את אומרת לי? אולי, זה גם לא בטוח. אז מי בטוח? אני עוד מתנדדת, כך שאת... מה קרני מצביע? הוא רק מערך, הוא רק מערך. הוא רק מערך. מירב, מירב מיכאלי. מירב. הוא רק 50 שנה רק מערך. אז הוא מירב ועד שר. עד שר ו... וואי, וואי. בוא, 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 עצור. שמך בישראל. מה שמך? יוסי. יוסי מצביע ביבי? ביבי. למה? אני נולדתי לתוך ביבי. כל החיים שלי זה ליכוד, זה בגין, זה שמגין, זה מי שאתה לא רוצה. נשארתי עם ביבי. אז ביבי סגור. יש לך מישהו יותר טוב ממנו? מי אני? אני יש לי... מה, אני לא נחשב, מה, אני לא קובע. אין מישהו יותר טוב ממנו. ביבי. ביבי? גמרנו. כל הכבוד, תודה רבה לך. שמך בישראל? צוקי. צוקי? צוקי זה שם? לא. בלי ידיים, איזה צוקי? צוקית. צוקית? זה כאילו משהו כזה... לא רוצה... לא, תגידי מה את מצביעה, זהו, תלכי, תלכי. ביבי. תגידי ביבי, למה ביבי? כן, הוא אין עליו, אין עליו, והוא הכי טוב, הכי מתאים, אין מי שיחליף אותו. כל הכבוד, אז ביבי סגור. סגור, בטח. יפה, יפה, כל הכבוד. גברתי, תעצרי בבקשה, תגידי לי מה שמך. דפנה. דפנה, מה תצביעי בבחירות? רק ביבי. למה ביבי? בגלל שהוא יורד לעם, הוא פועל, הוא עושה, על אף כל ההשמצות. הוא אחד יחיד ומיוחד, ותשמע, הוא הוכיח את עצמו לאורך כל הדרך. מבוגר, לא מבוגר, התוצאות מדברות בעד עצמם, ורק ביבי. לא לפיד ולא אף אחד אחר, ובטח לא... ממש לא. אוקיי, הבנתי את כיוונך. תודה רבה לך מעומק הלב. תודה. אדוני, תעצור ואל תמשיך ללכת. שמך בישראל. מה שמך? גבריאל. גבריאל, מה תצביע בבחירות? ליכוד. ליכוד, ביבי, למה ביבי? ביבי טוב, מה? ביבי טוב. כן? למה הוא טוב? למה, הכל בסדר, מה רע? מה רע, חיים טובים. דבש, דבש ניגר. כן. אז ביבי. אדוני, סליחה, שמך בישראל? כן. מה שמך? רמי. רמי, מה תצביע בבחירות? מה אני אצביע באמת? באמת? באמת נתניהו. למה נתניהו? למה נראה לי הכי נורמלי. מבין את העסק. ניסיון. ניסיון, יש לו ניסיון, יש לו הכל. רגע, זה משודר בטלוויזיה?
לא, זה בינינו. לא, בסדר, גם אם כן. אני לא יודעת איפה זה הולך להיות. לא, זה בינינו. לא, זה בערוץ 20, תודה. מה קוראים לך? מה שמך? שמך, שמך, לא. קודם שמך. אני בישראל. מלכה דרעי, אשתו, חברה של אריה דרעי? לא. מצביע ש"ס? לא. מה תצביע? אבל אני בוחרת רק ביבי, מלך. למה? אבל למה ביבי? רק ביבי, ביבי, ביבי. למה? תסבירי למה. רק ביבי, אין. הוא נותן לנו ביטחון, הוא נותן לנו השראה. הוא הראשון שהביא לנו פה את הזריקות, את החיסונים. זה הביטחון שלנו. והנה, ברוך השם, אפשר להסתובב ולראות עולם. היינו סגורים בבית, היינו בחרדות. ברוך השם, תודה לאל. ואני מאמינה שבעוד כמה חודשים אנחנו נצא מזה, מבטיחה. אמן, אמן, אמן. שלום אדוני, מה שמך? מזרחי רפאל מלוד. מזרחי רפאל מלוד, לוד זה ארץ נהדרת ועיר נהדרת. עיר מעורבת, חיים טוב עם ה... נכון, נכון, נכון. מה תצביע בבחירות? אני עוד מתלבט בין ביבי ו... בין לבין. זאת שני דברים שונים היום. שני דברים שונים. אני מאוכזב במפלגת העבודה. אני הייתי חבר ועד בתעשייה הצבאית, והייתי חבר מרכז במפלגת העבודה. וקצת מאוכזב, אני כואב לי שהמפלגת העבודה ירדה לטמיון. עכשיו היא כבר עולה. אבל בוא נדבר רגע על זה, איך שר וביבי זה, שני דברים שונים. האנשים שבנו אותה כבר אינם, וברחו כולם. אז אוקיי, בוא נחזור להצבעה שלך. אתה אומר ביבי או שר? מה יותר? יותר ביבי. אז בוא נסגור ביבי, מה אתה עכשיו מתחבט? ביבי? ביבי. יאללה גדול. מה שלומך גברתי? ביבי. לא, שמך ביבי? שמך ביבי? מה שמך ביבי? מה שמך? ורדה מזרחי. ורדה? מזרחי. מצביעה מה? ביבי. למה ביבי? כי הוא בסדר, כי אנחנו אוהבים אותו. יפה, זה סגור? סופי? כן. הייתה לך אופציה חדשה או מצא משהו? לא קפצת לך עוד איזה שם? לא. כל הכבוד. אדוני, מה שלומך? תודה, לכיף כיף. שמך בישראל. שמי שלמה. שלמה, מה מצביע בבחירות? בחירות ביבי, חבל על הזמן. תסביר ותנמק ותפרט. הוא קודם כל החיסונים, והוא עשה הרבה דברים. בכל הבכי של ה... אין לנו והכל סגור, רעבים ללחם. השנה נמכרו הכי הרבה מכוניות במדינה והכי הרבה דירות חדשות. זה התקשורת לא מספרת. ועובדה, לגבי הפריפריה, אני לא מזמן התראיין ראש עיריית דימונה, אומר, אני מרים טלפון, כל תקציב שאני רוצה מקבל. ושלא יבלבלו את המוח, אין כמו, אין לו תחליף. כל אלה פקה פקה, ביבי מספר אחד. לא מצביע. פתק לבן. מה שמך? מיכל. מה תצביע בבחירות? ביבי, חד משמעי. לא, ביבי? כי אני לא חושבת שיש מישהו אחר שיכול לנהל מדינה כזאת משוגעת ולא נורמלית. צריך? סגור, ביבי? סגור. אקסלו, זהו? זה ביבי? כן. רגע, שנייה, אני רוצה לעשות את השידור למעברון, שבמעברון בינתיים המחשבון יחשב את כל התוצאות, נעשה אחוזים, ונגיד לכם בדיוק את הסדר, כמה אחוזים כל אחד, קבלו אמת שבאמת, מה יקרה ביום הבחיר, מסתכלים תמונה, ויותר חוזרים, בבקשה. חברים, אנחנו כאן, אחרי שהמחשבון חישב את כל התוצאות שאמרנו כאן, יש פה תוצאות אמת. כי ככה זה יהיה בתל אביב, כל החבר'ה בשוק הכרמל, זה מה שהם יצביעו. והנה התוצאות כפי שהם מן הגדול אל הקטן. ראשון, כמו תמיד, בפער גדול מול כולם, רוב של רוב של רוב כאן בשוק הכרמל בתל אביב, ביבי נתניהו ליכוד עם 74%, הרוב. אחריו יש עתיד של יאיר לפיד עם 9%. אחריהם ימינה של בנט עם 6%. אחר כך יש לכם את מרץ עם 6%, תקווה חדשה של סהר 3%, ויש לנו גם חברים שעדיין לא החליטו, שהם מה שנקרא מתחבטים, פתק לבן, תקראו לי איך שאתם רוצים, והם 6%. אז אני חוזר, חוץ מ-6% שלא החליטו, אלה שכן החליטו, זה 74% של הליכוד, 9% של יש עתיד, 6% של ימינה, 6% של מרץ ו-3% של תקווה חדשה, סער גדעון. זה התוצאות להיום, רבותיי. הן ברורות, כמובן שאם פה הייתה קמה ממשלה, היה לנו ברור מי יהיה הפעם ראש הממשלה, אבל זה פה בקרמל. מחר אני עולה במקום קצת אחר, בתל אביב, נמצא עוד אנשים, עוד תשובות, ואולי הדברים ישתנו. נפגש מחר, אם תרצו ואם תוכלו.
משאל העם, ערוץ 20, להתראות.